שלום חברות וחברים שלי, שבוע טוב, בוקר טוב, השמיני בנובמבר, מדבר בעיקר על הבטחות שאנחנו הבטחנו לעצמנו, אולי אפילו מזמן. והיום באופן סמלי אנחנו מסמלים את הקו הזה על האדמה, ומבינים שההבטחות כדאי לקיים גם אם לעצמנו. באיזשהו מקום אנחנו מתחילים לגלות את הסלע שלנו, את אותה נקודת ארכימדס ש... בהתאם לה כל דבר אחר והיקום שלנו יימדד, לא משנה איזה בלגן מתחולל מסביב. ובהתאם לאותה הכרה שמתחילה להישפך לנו לתוך החיים, אנחנו הולכים להשתנות, החיים שלנו הולכים להשתנות, מערכות היחסים שלנו הולכות להשתנות. הירח עובר היום למאזניים, ונוס עוברת למאזניים, ואנחנו בעצם שמים יותר לב למה שחסר לנו בחיים, או מהצד השני למה שיצא מאיזון. הבקשה היחידה שלי אליכם היא כזו. תעשו את הכל מתוך המון כבוד, המון רגישות, המון אהבה. תזכרו, כשאנחנו מתחילים לשנות דברים, מן הסתם אנחנו נצטרך ליישר קווים גם אצל אנשים אחרים שנמצאים איתנו באינטראקציה. ועם הזווית המרובעת בין פלוטו לירח היום אחר הצהריים, כדאי שנעשה את זה נכון, אחרת מישהו יכול להיות מאוד לא מרוצה, והמצב עלול להפוך להיות וולקני. אנחנו חייבים לזכור כל העת שהמטרה של כל החזרה הזאת לאיזון היא לעשות חיים יותר שלמים, מספקים ושלבים לכולנו ביחד. אז מאוד כדאי שנעשה את זה עם הרבה כבוד, עם הרבה אהבה ועם המון הערכה למי שנמצא לנו בחיים. שיהיה לנו בהצלחה, ואנחנו נתראה מחר. להתראות.